בלימה זו אמנות. לדעת מתי לבלום, כמה לבלום, התזמון הוא מאוד חשוב. כשרטוב, כשיבש. יש לי סדרת סרטונים על התמודדות עם דרדרת ורכיבה על רטוב. צפו בהם, תלמדו הרבה מאוד על מתי לבלום. היום רציתי לדבר דווקא על הברקסים. הברקס הוא החלק אולי אחד החשובים באופניים, שנותן לי הרבה מאוד שליטה וביטחון ברכיבה שלי. אם הברקס לא מכוון נכון, אני יכול בהחלט למצוא את עצמי מאבד שליטה ומפתח חוסר ביטחון, מיותר וחבל. אז כדי לכוון את הברקסים בצורה נכונה, דבר ראשון אני חושב על העמידת מוצא שלי. בעמידת מוצא, כף היד טיפה באלכסון על הגריפ כדי להוציא את המרפקים החוצה, כדי לקבל עוד יציבות. אם הברקס קרוב מדי לגריפים, וזה אני רואה אצל המון רוכבים, הידיים נכנסות פנימה כדי שיהיה לי נוח, אחרת יהיה לי לחץ ועומס במפרק. אני טיפה מרחיק את הברקס מהגריפ ודואג שיש לי אצבע אחת על המגרעת של הברקס כדי לקבל שליטה מלאה. דבר נוסף, הידית עצמה. הידית אצל הרבה מאוד רוכבים רחוקה, אז כף היד מאוד מתאמצת. קרבו על ידי הבורג או האלן את הידית כלפי הגריפ והיד תנוח, תהיה הרבה יותר בשליטה. דבר נוסף, בהרבה מאוד ברקסים כשהידית רחוקה, הבלימה היא כמו 0 או 1. אחרי סנטים, חצי סנטים, כבר הברקס נושך מאוד. תקרבו טיפה את הידית לגריפ ותקבלו הרבה מאוד שליטה ומודולציה בבלימה. דבר נוסף, הזווית של הברקס מהאדמה. ככל שהברקס יותר לכיוון האדמה, יכול להיות שזה נוח לכם כשאתם עומדים על האופניים, אבל אתם צריכים לחשוב מתי אתם באמת צריכים את הברקס. ואת הברקס אנחנו צריכים בסיטואציות יותר מאתגרות, יותר טכניות, יותר תלולות, ואז במצב כזה, כשאני לאט לאט עם הגוף מעביר משקל טיפה לאחור, אם הברקס הוא כלפי הרצפה, בעצם אני מקבל הרבה מאוד לחץ על המפרק. אני מרים טיפה את הברקסים ומקבל קו ישר של היד עם המפרק. וזה מה שחשוב. תזכרו שבשכיבות צמיחה, כשהיד תחת לחץ, אין לנו בעיה לעשות שכיבות צמיחה במצב כזה, בזווית כזו. אבל אם אני מחזיק את היד ככה, יש הרבה מאוד עומס על המפרק וזה לא אפשרי. ולכן כשהברקס הוא מכוון לאדמה, יש לי הרבה מאוד עומס. בטח לכל מי שטס לחול, רכיבות בסינגלים מאוד ארוכים, הידיים מתעייפות מאוד מהר, חשוב מאוד שהזווית והמרחק של הברקס מהגריפ יהיה אופטימלי. כמובן זה לא שחור או לבן, תמקמו את הברקס לפי מה שנוח לכם, תבדקו את זה, אם אתם מרגישים איזה חוסר נוחות תשנו, קרבו טיפה, תעשו שינויים בהדרגה, אני בטוח שזה יעזור לכם ברכיבה.